טוב, תן לו, אל תפחד, תן לו, תגן, עכשיו, קוף, תן לו, חזק, בראש, חזק. כנס בה עם אמא שלו, פרד לו, אני. תכיל אותו, תחוס עליו, תבין אותו, תרחם עליו, תכיל אותו, תבין את הצד שלו. עכשיו כנס בו, תן, קרא אותו, תן, עוד. Time for me to take a spin. You know what I mean. I wanna go flying. I gotta keep trying. I'd rather be high in my own private sky and kiss you when I want. טוב, חברים, הגענו לשלב בטיפול שבו אפשר לדבר על היחסים האינטימיים ביניכם. אני מבין שיש פה בעיה. רוצים לדבר על זה? תשמע, האמת זה שאנחנו, יותר נכון, אני מרגישה ככה. שמה? מצטערת, מה אם אני אומרת, זה שאתה יודע, בגלל כל העומס והלחץ והבית והמשימות, אז אין מה לעשות, אין את אותה תשוקה והלהט שהיה פעם. אין תשוקה. טוב, אין תשוקה. לא, אין תשוקה, לא אמרתי אין תשוקה. אני אמרתי את זה בעדינות. בסדר, קצת להט יש, אבל אין תשוקה. אוקיי. אז איך בכל זאת אתם מבלים ביחד? אנחנו... בעיקר רואים טלוויזיה. כן. יוקר המחיה בישראל, לכן לא מה זה, מה את רואה? דיכאון. משהו על הפנסיה, שותים לנו את הפנסיה, דיכאון, עזוב. אז עזבי, שימי ערוץ 10. הייתי שם, תוכנית של צביקה יחזקאלי, דאעש כבר כאן על הגדר. אז שימי ערוץ 1. גם שם הייתי, שפעת. בסוף כולנו נמות מזה, משהו על זה שהאנטיביוטיקה כבר לא... אז מה יש בנשיונל? זה יתרסק לכם בפנים, מה הסיכויים שמטוס נוסעים יתרסק עם הנוסעים בתוכו? עוד בידור ישראלי. עופרה חזה, מה שקרה לה יכול לקרות גם לך. עזוב, דיכאון, למה אנחנו צריכים טלוויזיה? מה אנחנו צריכים את הטלוויזיה? תאמין לי, אפשר גם בלי טלוויזיה. בוא נדבר קצת, מה, איך עבר עלייך היום, מה? בוא נדבר קצת. מה חדש? הכל בסדר. כן? חבר לך היום. סבבה. הופ, ניסינו? לא. הופ, לא בדקתי. סמי, בוא מהר, פרצה שריפה בבית משפחת וואלד. אוי ואבוי, ונדי, סעי לשם. אני לא יכולה, יש לי שפעת, אני הולכת למות. זה כי מרעילים אותך באוכל. איפה אלביס? הצטרף לדאעש. אוי באמת. אבל הוא נדרס בתאונת דרכים בדרך שם. טוב, איפה מפקד התחנה, סטיל? מה לא אמרו לך? יש לו את מה שהיה לעופרה חזה. פנסיה? לא, את זה אין לאף אחד. די. איפה הימים של פסוקו, איפה? תראו, אסור לוותר על הניצוץ שיש ביניכם. אסור. אתם חייבים... ניסיתם פעם משחק תפקידים? כן. היה פעם. כן. אני מוכנה! רגע, מה זה? מה סגרנו? מי בסוף כיפה אדומה? רמי, נו באמת. אני יודע מה להרוס רגע יפה, אני כבר השקעתי, נו. אללה שלך. אז זה לא הצליח פעם אחת. בואו, תנסו עוד פעם. אני לא בטוח שהתחפושת הזאת תעלה עליי, אני לא מנסה את זה שוב, בוא. לא התכוונתי לזה, התכוונתי לתחפושת אחרת. תנסו, בואו נקבע, נגיד שתנסו ביום שלישי משחק אחר. דווקא שלישי זה לא טוב, אולי חמישי. שיהיה חמישי? חמישי זה לא טוב, לי לא, יש לי את הפוקר. אז נגיד רביעי? לא, רביעי יש לנו את הפסיכולוג. רמי, התירוץ הזה לא עובד שאתה מספר אותו לפסיכולוג. באמצע הזה שמתי לב שזה לא צודקת. טוב, תראו, הרבה פעמים הבעיות במיטה הן תוצאה של מתחים בבית או בזוגיות באופן כללי. יש מתחים בזוגיות שלכם? הכל בסדר? הכל בסדר. בסדר? הכל בסדר. רגע, הכל בסדר? הכל בסדר. הכל בסדר? הכל בסדר. הכל בסדר. הכל בסדר. אתה יודע מה לא בסדר? זה שאתה אף פעם לא מתעניין מה איתי. זה מה שלא בסדר. לילה טוב שיהיה לך. למה בעצם לדעתכם יש מתח בבית?
במילה אחת? חגה. רמי, אני לא חושב שלהאשים את חגית זה הדבר הנכון. אתה צודק, סליחה. חגה והבנות. אוי, נו באמת, רמי, תעשה לי טובה. מה תעשה לי טובה? אני לא צודק. הסיטואציה שאני חי בה בתור גבר היא פשוט לא נורמלית. אני חי בבית עם 3 נשים וסוג של חייזר. הכל עקום, אבל יואבי, תשתמש בסרגל. למה קניתי לך סרגל? נו, בחייאת. מה זה? מה שתי הבנים עושות לך בתוך התיק? מה זה? מה זה? אז כדי שיהיה לי שעה לכדורגל בהפסקה, אין לנו. בקיצור, זה אני מול 3 נשים. אני מזמין פיצה. מה אתן רוצות? לא פיצה, נו. לא, אבא, תקשיב, יש להם שם בפיצריה סלטים, לא טוב לנו פחמימות עכשיו. תזמין סלט. אנחנו כל השבוע אוכלים סלטים. היום אנחנו נאכל פיצה. די, נו, פיצה. משפחתית בבקשה, אהלן. משפחתית, כן. מה לשים? מה לשים? זיתים שחורים, נכון? לא, שחורים אני אוהבת. ירוקים זה לא מגעיל. שחורים, מה לא פתאום, אני חולה על ירוקים. תשים פטריות, אני לא לא נוגעת בפטריות. פטריות, זיתים. פטריות זה התוספת שאני הכי אוהבת, לא. פטריות לשים? תגיד להם תירס אני מה זה לא אוהבת. אננס, אבא, שים אננס. בחיים לא אכלת אננס. מגעילה. יש לי, אנשובי, תגיד לו אנשובי. הכי טוב מרשמלו. שנייה רגע. שהעובד עם החטטים שהוא יכין לנו את הפיצה. ואם אפשר שיאחרו באיזה 40 דקות שהפיצה תגיע קרקר. תשנה את זה. 4 פעמים סלט הבית, 2 פעמיים סלט שורש, ועם יוגורט, נכון? אתם אוהבות עם יוגורט? כן. דל קלוריות, הכי דל שיש לך. מעולה. תודה. לך לאכול אצל יגאל. תודה רבה לך. רמי, העלית פה נקודה מאוד מאוד מעניינת. אתה מתכוון שיש בבית מחנות, גברים מול נשים? רמי? כן, מה? בבקשה, תרשום. בעיה מספר 387 של רמי, הוא לא מסוגל גם לערבב קפה וגם להקשיב. את סתם מגזימה בכלל, הוא עכשיו. לא מסוגל לעשות 2 פעולות בו את זמנית. סתם מגזימה עכשיו. אני הקשבתי לו, פשוט לא כן, ידעתי אני מה מג- לענות לו. אני לא ידעתי מה לענות אני לו. מגזימה. אוקיי. אז למה הוועדה לא מרשה את זה? למה רק לא מותר לבנות? למה אנחנו לא יכולים גם להרחיב? אז כל הבנייה היא אותו דבר. כל הבתים הם אותו דבר? פתאום... רמי, חמם לי מהר את הפתיתים על השיש במיקרו, אני חייבת לאכול ולעוף. רגע, לא אתה, רגע. הלו, עקיבא, אבל הוועדה לא נותנת לי אישור. היא לא נותנת לי אישור. אני יכול לעשות את זה לבד, אני יכול להתקשר. אין לי בעיה, אני מסוגל... כן. זה אחלה רעיון. זה אני יכול לעשות את זה. נכון. נו, אז מה הבעיה? אין לי עורך דין, יואב. לא. אז בוא נסגור את זה עכשיו, יואב. יואב. אני לא שם 1,000... אני לא שם 100,000 שקל על זה. וואו, לא אתה. לא, אל תתקשר לעירייה. לא. יואב. המיקרו. נכון, בקטן, במיקרו. יופי. יאללה. ביי, עקיבא, אני מודה לך מאוד. גם ליואבי יש את הבעיה הזאת? לא, יואבי סתם מוזר. בהחלט, הוא מאוד מוזר, יואבי. כן. יואבי עושה לנו המון בעיות, ממש. וזה הכל בגלל החינוך של רמי. מה קשור? למה? אני גם אשם בחינוך של יואבי? אני רוצה לספר לך משהו, בסדר? תקשיב, השבוע יואבי ושני חברים שלו, ירין ומעיין, הם פשוט לקחו נפץ, והם שמו לו מורה לאנגלית בתיק. נפץ בתיק. כן. היא מורה קצת מבוגרת, וכשהיא שומעת איזה רעש וניבלת, היא מפסיקה לדבר אנגלית, מתחילה לדבר עיראקית. זה קורה. זה לא בסדר מה שיואב עשה. אוקיי, זה לא בסדר. יכול להיות שיואבי נגרר אחרי ילדים אחרים? אמן, החלום שלי זה שהוא היה נגרר, הוא הגורר. הוא גורר את כל הילדים האלה, ואחר כך מסתכלים עליי בשכונה בתור האימא של הגורר. ולא ניסית לעשות משהו בעניין? ניסיתי. היי, יריני, בוא חמוד, בוא. הזמנתי אותך קצת לפני, כי רציתי לדבר איתך על איזה משהו, בסדר? בסדר.
אתה יודע, ירין, אני מסתכלת על החברות בינך לבין יואבי, ואני שמה לב שיואבי הוא קצת תופס עליך תחת. ממש, כאילו הוא אומר לך כל הזמן מה לעשות, כמו איזה מפקד כזה. ואתה יודע שאני מסתכלת עליך, מה אני רואה? אתה יודע מה אני רואה? מה? אני רואה ילד מנהיג, אני רואה ילד מוביל. אתה צריך שיואבי יגיד לך להכניס נפץ לתיק של המורה לאנגלית? מה קרה? למה שהוא יגיד לך דבר כזה? אתה לא יכול לחשוב על הדברים האלה לבד? חסר לך רעיונות משלך? דברים מקוריים שאתה יכול ליזום, שאתה צריך להפעיל אחרים. סתם, תראה, לא חייב, אבל במקרה יש פה רשימה של רעיונות, של דברים שככה אתה באמת יכול לעשות. אם אני ככה אוכל להציע לך, נגיד לשכנע את יואבי שתשימו נסורת מהכלוב של האוגרים בתא של המורה. אתה מבין? זה רעיון. או נגיד להכניס ילד לתוך פח שחור ולהכניס אותו, לסגור אותו בפנים, לא לתת לו לצאת. יש פה מלא רעיונות, אפשר לשים כרית פלוצים, למורה להתעמלות, ככה מלא רעיונות. אבל אני לא ממציאה, אתה הכישרון, אתה מבין? אתה צריך לקחת את זה ולזרום. הבנת? יופי. מה שחשוב, השיחה הזאת שדיברנו עכשיו, אף אחד לא צריך לדעת עליה. בסדר? זה ביני לבינך. אף אחד לא צריך לדעת שדיברנו. אחלה. בוא, אם אתה רוצה גם, אתה יכול לקחת את הרשימה הזאת, אם אתה פתאום תצטרך איזה רעיון או משהו, שיהיה לך את הרשימה. טוב, אז תעלה לחדר של יואבי, הוא תכף יבוא. בוא, ירין חמוד, קח אותה, קח מתוק, קח, שיהיה לך. וזה עבד? מעולה. רבית, היי, זו חגית, אמא של יואבי. מה נשמע? לא, אני מתקשרת כי היום בבית ספר ירין, הוא גרר את יואבי לשחרר את הנחש מהפינת חי ולשים אותו בחדר מורים. איזה מין רעיון הזוי זה גם? איפה הוא הביא את הרעיון הזה בכלל? לא, זה לא מקובל עליי, אבל שזה יקרה עוד פעם. אז דברי איתו? אוקיי. טוב. תודה, רבית, סליחה. ביי. טוב, התפזרנו קצת. אני רוצה שנחזור לזוגיות שלכם. במיטה אתם לא משהו, בעצם בטלוויזיה אין מה לראות. אז בכל זאת, איך אתם מבלים? איזה מבלים? תכלס הוא מעדיף לבלות עם החבר שלו, יגאל. יש לה בעיה עם חברים שלי. אין לי בעיה עם חברים שלך, יש לי בעיה עם היגאל שלך. יגאל, האיש הכי מעצבן עלי אדמות. באמת, חגה, תני לי דבר אחד שמעצבן אותך ביגאל. מה עוד צדיק? צריך לנקות אחריו תמיד את השירותים. בסדר, אחד. סומכות לו שערות על הכתפיים והוא מתעקש להוריד חולצה. זה בעיה בריאותית, זה לא יפה לצחוק על זה. צימוקים, הוא קודם כל מלקק, ואחר כך רק אוכל. אפשר לחשוב שהיא מושלמת, נו, באמת. עזוב, לא על זה רציתי לדבר, באמת. הדבר שהכי מעצבן אותי ביגאל הזה, שפשוט יש לו רק נושא שיחה אחד. אין, להורים של אשתי אנחנו נוסעים רק דרך כביש 6. יום חמישי בערב זה רק כביש 6, ידוע. אין, חבל לך על הזמן. היום יש לך את כביש 6, תוך חצי שעה אתה באור עקיבא. הניתוח לא הצליח, אמא נפטרה. הסתכלתי, אמרתי, איך יכול להיות? רק לפני חודש נסענו איתה לבת מצווה של בת אחותי דרך כביש 6. תראה, יגאל באמת הוא איש צער אופקים. הנה עוד אחד בצדיק. כן, איזה יופי. עכשיו, בגלל שהחברות שלי עם יגאל מאוד מאוד חשובה לי, ואני לא רוצה שחגה תסבול, אז אמרתי ליגאל, יגאל, תביא את אשתך נורית. ונורית היא אדם הרבה יותר רחב אופקים. מה זה? תשמעי, היום פתחו את כביש 431, שהוא חותך לך את כל ואדי ערה. ואם גם שם פקוק, אני עולה ל-444, ומשם עולה על 431. מה זה? זה תענוג, זה מדהים. אבל רק לא בשעות הלחץ. בשעות הלחץ זה או 461 או 412. או כביש 6. הכי טוב כביש 6. בטח, זה מדהים. איזה צימוקים, חבל על הזמן. כן. תגידו, אכפת לכם שאני אקח חולצה? הוא ישב אצלכם בסלון בלי חולצה וליקק צימוקים? קשה, זה יגאל. זה יגאל, אפשר לחשוב שאת מושלמת, נו די, מספיק, נו, אז הוא אכל, גם לחגה יש את הקטעים המעצבנים שלה, בסדר? בואו נספר לך סיפור שקרה לפני 2 נו, אוקיי? לא. מה זה הרעש הזה, רבי? מה זה גמה? רמי, מה אתה עושה? רמי, לאן אתה הולך? רמי, מה אתה לוקח כף מה זה ג'וק, רמי?
הלו! אנחנו פה, יש לנו אזעקה, אני תכף לוחץ עליה, ויגיעו לפה 3 שוטרים, שלושה... אתה גם שגעת אותי אם לא לטעות בשם המספר וזה. עכשיו, יש לו אובססיה על זה. עכשיו, אם אני טועה, על האיסטר מה שהיא עושה לי. 3, שוטר יפה. 3 שוטרים! פשוט אשתי משגעת אותי על הקטע הזה של שם ומספר! אבא, לא תפה, כנס לחדר! שוטרים שלך לא מפחידים אותי, אנחנו 4 אנשים פה! סליחה, 4. שטי! 4 אנשים פה! המשטרה תפסה אותו. אכל אותה, הוא קיבל לשבת בכלא איזה מלא זמן. מלא שנים. בואו, חברים, אפשר לחזור לדבר על הזוגיות שלכם? בטח, בוא, כן, כדאי. אחד הסימנים להיעדר התשוקה זה שמפסיקים לחלום אחד על השני, אוקיי? אתם חולמים אחד על השני? בוקר טוב, מאמה, בוקר טוב. מה קורה? שו, אתה לא מבין איזה חלום חלמתי עליך. עכשיו, התעוררתי מזה. איזה עשוי, אלוהים. תקשיב, חלמתי שאתה בדאעש. כאילו, אתה בא להרוג בן אדם כזה עם סכין, אתה מת מרעב, אז כאילו שנייה לפני שאתה חותך אותו, אתה תופס איזה דובי קטן כזה, קואלה כזאת חמודה, ואתה כאילו אוכל אותה בשנייה, בביס, ככה אוכל את הקואלה, ופתאום אתה מתחיל לצחוק מין צחוק מרושע כמו מפלצת, ממש מפלצת, אחרי שאתה כאילו שבע מהקואלה, צוחק. ואחרי שסיימת את הקואלה, פתאום אתה הופך ליאסר ערפאת. אבל בתקופה שלפני אוסלו. זה מה שאת חולמת עליי. לא יכולה לעצור את החלום באמצע. את יודעת מה חלמתי עליך לפני יומיים? מה חלמת? אני ואת בחתונה שלנו. כן. את יפה שם, משהו. השיער שלך מסודר ככה, כמו בחתונה. היה ריח כזה היה לך ריח כזה בחלום. את כולה חיוך, ריגושי. מה, עם השמלה של החתונה, עם השיפון? נו, היא לא עלתה עלייך. אנחנו ככה... מה קרה? אתה אישרה, פשוט אישרה. רגע, לא אתה אישרה, לא עלתה עליי השמלה, אתה אישרה. לא הבנת. אתה יאסר ערפאת, בתקופה שלפני אוסלו, אתה יאסר ערפאת. אבל לא סיימת את החלום, שנייה רגע. עזוב אותך רמי, בסדר, לא עלתה עליי השמלה. בסוף החלום היא כן עלתה עלייך. נשרה! לא סתם אני שואל על חלומות. חלומות מבטאים בין היתר פחדים שיש לנו בתת מודע. כן. יש לכם חלום שחוזר על עצמו? לי יש. לא, רק לא את זאת עם הגבינת קממבר. יש לי חלום שאנחנו, אני וחגה, גוש אחד של גבינת קממבר. גבינת קממבר. ואנחנו יושבים בסופר, בתוך המקרר של המעדניה עם שילוט, ולידינו יש זוג שהוא קשקבל, ועוד זוג שהוא גאודה, וככה אנחנו יושבים. מה קורה אז? כלום. סתם אנחנו יושבים במקרר, מדי פעם בא זוג של פסטרמות, שואל, מה אתם עושים פה? פה זה הגבינות, הנקניקים זה שם, מאחורי הלחם. וככה, כלום, לא עושים כלום, וחלום חלבי כזה. אני חושב שהחלום הזה מבטא את הפחדים שלך ממה שנהיה מהחיים שלך, מהקיבעון בעצם. כן? כן, שים לב שאת הזוגיות שלכם מייצגת גבינה. כן. מוצר שיפוג תוקפו מתישהו. זאת אומרת, אתה מפחד מסוף של הזוגיות שלך בעצם. וואלה? בוא'נה, הרסת לי את החלום לגמרי, אני לא מספר לך שום דבר יותר. אמרתי לך, אולי הוא לא... אמרתי את זה בקול? לא, הצבת לי עכשיו עוד חרדה, כאילו חסרות לנו חרדות בבית הזה. מיקה, שואלת אותי עכשיו, אם יש לנו היסטוריה של סרטן במשפחה. זה לא יומן הילדה הזאת, זה חרדתית, היא הכל מפחדת. כל החיים של המחשבות רעות, כל הזמן אני חושבת דברים רעים שיקרו עליו בעתיד, זה גרוע, רמי. אני אומרת לך, זה גרוע. מה נעשה? אתה יודע איך זה ישפיע עליה בחיים? שתהיה ילדה גדולה יותר, אתה יודע מה זה ישפיע עליה? על כל החיים, על הכל, על הצבא, על האוניברסיטה, על הגידול ילדים, על הזוגיות, הכל. לך תדע בכלל תמצא מישהו שיתחתן עם בחורה עם אופי כזה, וגם אם היא תמצא, היא תתגרש. לא פעמיים היא תתגרש, ואחר כך היא תתקע לי עם 2 ילדים, תתחתן עם איזה בחור שלישי רדוד כזה, שבסוף יסתבר כגבר מכה, זה מלחיץ. זה לא טוב, רמי, זה לא טוב. אתה יודע מה זה בחורה ככה כל הזמן מטעינה את עצמה בלחצים וחרדות? וזה תורשתי, רמי, והיא קיבלה את זה, רק ממך היא קיבלה את זה. טוב, עבר שבוע, ומעניין אותי לדעת איך היה לכם משחק התפקידים. תראה. בוא, עדיף שלא נתחיל בתראה, זה תמיד ממשיך למקום לא טוב.
מה שקרה זה שאני הייתי אחראי על התחפושות, אבל באותו יום נשארתי מאוד מאוחר בעבודה, וכל החנויות היו סגורות. המקום היחידי עם תחפושות לפורים היה דורון, מרכז למכשירי כתיבה ומתנות. דורון. אז הוא נכנס למחסן, הבחור, והביא לחגה אחלה תחפושת. ובשבילך? תראה. מי יבוא להציל את הנסיכה הכלואה בארמון? היי, נסיכה. אני ג'ון ובסטר, אני שמאי מקרקעין. אני באתי לבדוק את השווי הכולל של הארמון שלך. מה המטראז'? רמי, תגיד, אתה עושה צחוק? מה זה? זרמי, נו, אני... מה זרמי, רמי? מה זרמי? תראה איך אני לבושה, זה לא זרמי? שטויות, נו. תגיד לי, מה, לא דיברנו על משחק תפקידים? מה? איך אמרת קוראים לך? לא, אתה לא, עזוב אותי, אני לא רוצה. די. בוא, תעזור לי לקום. מה את כבדה עכשיו? נו, יאללה, נו, השקעתי כבר. מה? אתה לא רוצה לזרום, עזוב אותי. את לא רמה? אני מוכן. Yeah, it's pretty clear I ain't no size two, but I can shake it like I'm supposed to. I got that boom boom that all the boys are chasing, all the right junk and all the right. I see those magazines working on Photoshop. You know that stuff ain't real. Come on and make it stop. If you got beauty. איך אומרים חולצה בערבית? חולצו. מה פתאום? יאללה, עגבניות, 4 דגנים בשקט. בנן. יאללה, גברת, תותים. ואני יושבת שם, ואני קולטת שהיא לא מפסיקה להסתכל על יגאל שלי. הלכתי אליה, אמרתי לה, גברת, תורידי את העיניים שלך מבעלי, הוא שלי. אני מצאתי אותו תואם קשו בחצי חינם סניף חולון. די, נו, שמה הכרתם? מפתיע. אני יודעת, זה לא שיא הרומנטיקה, אבל כדי לכפר על זה יצאנו בדייט הראשון לנאפיס. רציתי לשאול כאילו, אם במיטה, אתם עושים כאילו משחקי תפקידים? אני שנים הייתה לי פנטזיה. פדיחה, לא נעים לי להביך את עצמי מפניי. בסדר, היינו בקטע הזה כבר בנאפיס. אני רציתי שנעשה משחק תפקידים, שאני אהיה חדרנית במלון, ויגאל הוא אחד כזה בלי שערות על הכתפיים. נו, ועשיתם? לא, אבל עשינו משהו אחר. מה? דמיינו שאנחנו זוג נשוי. אבל אתם זוג נשוי. כן, שנייה, זוג נשוי עם ילדים ממודיעין. זה מה שאתם, נו. בסדר, שנייה, חכי, אבל מה את... יגאל הוא איש ביטוח. מה יש לך? יגאל הוא איש ביטוח. ואני עובדת בסולטם. נורית, אבל את עובדת בסולטם. לא, אבל שנייה, אבל אין לך סבלנות, שנייה. אנחנו לוקחים חדר במלון, אוקיי? נכנסים לבפנים, נועלים. חמם, נו. עושים מה שעושים, עניינים, פיניטו. מה זה פיניטו? איפה הפנטזיה? שנייה, הנה זה בא. יורדים לקבלה, ושם הפקיד אומר לנו, יש לכם 20% הנחה, כי זה כרטיס של חבר. גדול, אה? אתן יודעות שעם הכרטיס הזה אתן זכאיות ל10% הנחה. באמת? מה יש לך? תראי, את השתגעת?